תמסור לו ימאף. אה, אביר, מה עשיתם לטלוויזיה? עשינו פייבר בוקס, אפשר לראות שתי תוכניות במסך אחד. למה צריכים לשני משחקים במסך אחד? שאני אזכיר לך את מקסיקו 86. ובר מי משחק? אנגליה נגד ארגנטינה, 0-0. אני מעביר רגע למיריס לערב הגמר השני. איך נספסנו? ביד אלוהים. זוכר את הגול שהוא נתן ביד שמאל? ימין. בוא למחשב. טב, ידבה. יש יוטיוב בפייבר בוקס. פרימיטיבים? תרשמי יד האלוהים. למה, מה, אני עובד אצלך, שים לבד. אלק זה שתה לי מצומץ. עם הוט פייבר בוקס תהנו משתי תוכניות במקביל, מיוטיוב בטלוויזיה ועוד פינצ'רים חדשניים שיעשו לכם את המונדיאל. הצטרפו להוט לטריפל עד 200 מגה רק ב-200 שקלים לחודש לשלושה חודשים ותקבלו את הפייבר בוקס ללא תוספת השלום. הוט, לפרטים ולהצטרפות, לחצו כאן.